כשמישהו כותב דברים מסוימים, כשמישהו אומר לי לפעמים משהו, אני כועס. אני מאבד את זה. אני פשוט מאבד קונטרול. אני כבר לא יודע מה לעשות, איך לעשות. אז דבר ראשון, האם זה באמת נורא? ואם יש משהו שאני יכול לעשות כדי שזה לא יקרה. ולמה זה קורה? למה זה קורה? אתה אמרת את זה בעצמך. כי אתה איבדת את זה. איבדת קונטרול. האמת הוא שבחיים שלנו, אם אנחנו חושבים נכון, בלי כעס, בלי אמוציה, אנחנו יכולים להחליט מה הדרך הכי טובה לצאת מכל ברוך, מכל קושי. וזה שאנשים סביב מכתיבים לנו, משתלטים עלינו, איך אומרים, אנחנו מאבדים את זה, זאת אומרת שבעצם אין לי היום שליטה על מה שקורה. וכל הנקודה היא שאני אשלוט על המצב, שאני יודע מה אני חייב לעשות במקרה כזה, איך אני יכול להגיב, מה אני צריך להגיד. אבל ברגע שהכעס נכנס, אני כבר אין לי שליטה. וזה בדיוק מה שהם רוצים. מה אני רוצה? אני רוצה להגיב בדרך הנכונה, לחשוב נכון ולהחליט איך להתייחס למה שנאמר. אם אני יכול לשנות את המצב, מצוין, אני צריך לשנות. ואם לא, אני סומך על מישהו, אני לא איבדתי את הקשר עם הקדוש ברוך הוא. אני יודע שהקשר שלי איתו נותן לי אפשרות לקבל תשובה לכל דבר. אז מישהו שמאמין, הוא לא כועס. אם אני מאמין שהקדוש ברוך הוא יעזור לי, אז כל מה שאני יכול לעשות, אני חייב לעשות. ברוגע, בשמחה, באמונה, ואני בטוח שהכל יסתדר. ואם אני לא יכול לעשות את זה, אז בוודאי שאני בוטח בהשם שהכל יסתדר. לכעוס לא רק שלא עוזר, אלא באמת נותן לנו המצב שאנחנו נכנסים ומאבדים את זה. אסור לאבד את זה. יש לנו קשר, אנחנו יכולים להסתדר. והשמחה והביטחון והחיוביות הזה מביא לנו פתרון לכל דבר.